שבילי הים זה בית. שבילי הים זה המקום שנתן לי את כל זה. שייפר, למי שלא מכיר, זה מישהו שמסוגל להגשים חלומות. אני חולם על גלשנים. איור זה לתת עוד משמעות למשהו. משמעות שלא תמיד אפשר לבטא במילים. לא נותרו עוד הרבה דברים שהם הנדמייד כמו לייצר גלשן בידיים. היה לי חשוב לצלול לעולמו של חני, איש ים, אמיתי. אני וטל מגיעים משני עולמות שונים קצת. אני מאוד קראפטמן והיא מאוד דיגיטלית. כששתי העולמות האלה נפגשו, זה פשוט יצר הרמוניה מדהימה. זה פתח לי עולם חדש. זה כלי שאני בהחלט אשתמש בו בעתיד. תודה.